וינו עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננו. היום בסייעתא דשמיא נתחיל את הסוגיות הקדושות של האטבח. האטבח למעשה זה סוגיות שקשורות לתפילת 18, וכל אחד מהחברים שמכיר את הבניין והמבנה של זה ושנוק בתפילת 18, אז הנקודות הקדושות של האטבח קשורות לבניין הנוק. ובניין הנוק באטבח, הציבור צריך לדעת, נעשה מתיבת טובים. תיבת טובים, יש בפני החברים את הסידורים, ושם אנחנו רואים בח וגז. בח וגז, עניינו בניין, חוכמה ובינה של רחל. זה אנחנו רואים בתיבת טובים. לאחר מכן אנחנו בונים בתיבת קונה הכל דובה דעת, וזה אפשר לראות בסוף קונה הכל, רואים דובה דעת שבונים דעת של רחל, רואים דעת של יעקב ודעת של רחל, ויש לנו גם באמצע תיבת קונה הכל את הרביע הראשון של כתר דרחל, שזה גם כן ניכנס לאט לאט בשיעורים הקדושים, נבהר מה זה עניין הרביע. לאחר מכן יש לנו בזוכר חסדי אבות, כל אחד מהחברים רואה, יש לנו שם כוונות יץ, כף, לה, שזה בניית חגת דרחל. לפני כן, בחלק העליון, יש לנו בזוכר חסדי אבות, בניית חגת דיעקב. ומתחת לזה יש לנו יץ, כף, לה, בניית חגת דרחל, ורביע השני של הכתר דרחל, הוא מביא גואל לבני ביניהם. שם אנחנו בונים את נאי דיעקב ונאי דרחל. נאי דרחל נבנה במס קץ רף, זה נאי דרחל, ורביע השלישי של הכתר דרחל, למען שמו שם תן, שם אנחנו בונים את מלכות דיעקב ומלכות דרחל, כפי שהציבור יכול לראות בכוונת שם תן. ולאחר מכן בסוף למען שמו יש לנו את הרביע הרביעי של הכתר, את הרביע הרביעי של הכתר דרחל, ושם אנחנו רואים את האת, א' ת'. יוצא שהכתר נבנה בארבע רבעים. הכתר נבנה בארבע רבעים, רביע הראשון באמצע קונה הכל, רביע השני בזוכר חסדי אבות, רביע השלישי במביא גואל לבני ביניהם, רביע הרביעי בלמען שמו. וכאן אני רוצה לתת הקדמה על כל הדורשים הקדושים של אטבח, להבין מה פירוש המילים הקדושות הללו. אטבח, את, א' ת', בח, ב' וח', גז, ג' וז', ד' וו' דו, ואות A אלא בן זוג, זה באחדים. אז באחדים אנחנו אומרים אטבח, גז, דו. לאחר מכן, כשאנחנו בונים את האטבח, גז, דו באחדים, שזה נגמר בקונה הכל, כאשר אנחנו מתחילים לזוכר חסדי אבות, אנחנו עוברים לעשרות, יץ, י' וצדיק. דומיה שהיה לנו באחדים, א' ות' זה 10, ב' וח' זה 10, ג' וז' זה 10, ד' וו' זה 10, ו-A בלי בת זוג, גם בזוכר חסדי אבות. עכשיו אנחנו מתחילים לעבוד על העשרות כדי להגיע למאות. יץ, י' וצדיק זה 100, כף ופ' זה 100, למד ועין זה 100. הוא מביא גואל לבני ביניהם מס, מ' וסמך, מ' וסמך זה 100, ומ' וסמך ו100, ואנון בלי בת זוג. ולאחר מכן יש לנו להגיע לאלפים, קץ, רף, שם, תם, וכפי שאנחנו יודעים, קץ, קץ ואותיות כמנפץ זה האותיות הסופיות, וכפי שאנחנו יודעים בתף זה 400. תף זה 400, אז מה אנחנו עושים כדי להגיע ל-500, 600, 700, 700? אותיות כמנפץ. כיוון שיש לנו אותיות מנצפח, אותיות מנצפח זה אותיות סופיות, אז אותיות כמנפץ הם יאהבו לי את ה-500, 600, 700, 800, 900. יש לנו 5 אותיות, 500, 600, 700, 800, 900, והם יהיו אותיות כמנפץ. אז יוצא שבקץ, במביא גואל לבני ביניהם, קץ, קוף זה 100 וצדיק סופי זה 900, רף, רש 200, פי זה 800 ביחד 1000, שם תם גם אותו דבר, שין זה 300 ונון סופית זה 700, 1000, תם, תף 400 ומם סופית זה 600, הגענו ל1000. יוצא אם כן
שבאטבח, אני רק אגיד בקצרה, באטבח אנחנו בונים את הנוק. מה זה בניין הנוק באטבח? כאשר אנחנו מדברים על בניין הנוק באטבח, פירושו של דבר שאנחנו בונים את הנוק, ואנחנו נראה את התיבות הקדושות הללו שאנחנו בונים את הנוק, אנחנו נראה את זה לפי אותיות. אז אני חוזר שוב, אנחנו נראה את בניין הנוק באטבח, לאחר שבנינו את זה. זוכר לך זה יעבוד? בניין הנוק מתחיל מטובים, מתיבת טובים. טובים, הציבור רואה, יש לנו קונה הכל, וטובים יש לנו בח וגז, כתוב מתחת לבח וגז, חוכמה ובינה דרחל. בבח כתוב חוכמה דרחל ובגז בינה דרחל. לאחר שאתה בנית בתחילת תיבת טובים חוב, חוכמה ובינה של יעקב, אתה בונה חוכמה ובינה של רחל. מה, הרב הסביר, מה זה הבח והגז? אנחנו נסביר את זה אחד לאחד, אני רק מראה את המקומות. כן. אז אתה צריך לבנות את 10 ספירות של הנוק. את הכתר שלה, חוכמה, בינה שלה, את הדעת שלה. זה עוסק בבניין זה? זה עוסק בבניין הנוק. הנוק. כיוון שבנינו את זה, אז האטבח, כל הסוגיות של האטבח, כפי שאנחנו נפרש בשיעורים, לאט לאט אנחנו בונים את הנוק. איך אנחנו בונים את הנוק? אז כמובן, קודם כל אתה צריך לבנות את זה, לאחר שאתה בונה את זה, אתה בונה את הנוק. אז האטבח זה נקרא בניין הנוק. וכל זה באח, מצוין. כל זה באח התיבת באהבה. אז בניין הנוק באטבח התחיל מתיבת טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו, התיבת באהבה. זה נוק. זה בניין הנוק באטבח באחור. איך הבניין? אז את זה אמרת בנינו. אז זהו, אז זה אתה בונה אותו, אתה מביא לזה רק דגלו דהימה בתיבת אחד. אחד. באלוהי יעקב, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, הבאת לזה מוחין חבא דהימה ונאי דאבא. וגומל הבאת לזה חגה דאבא. קונה הכל, זה קנה הכל, הבאת לזה חבא דאבא. יוצא אם כן שאתה בונה את זה על ידי המוחין של אמא ועל ידי המוחין של אבא. חוץ מזה שאתה בונה את זה מצד המוחין של אמא ומצד המוחין של אבא, אתה גם במקביל עכשיו אתה תבנה את הנוק. אז בניין הנוק באטבח יתחיל מתיבת טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו. אז כשסיימת בניין זה ואתה עובר לבניין הנוק, במקביל לבניין הנוק אתה גם ממשיך כן, ללמוד אבל זה כבר, ברובו הוא כבר גדל. ברובו הוא כבר גדל, ואיך זה גדל? את זה כל אחד מהחברים צריך לדעת שזה גדל, פירושו של דבר שאני מביא לזה את המוחין מצד הבא ואת המוחין מצד אמא, אז זה הוא גדל. וכאן צריך לתת כמה וכמה הקדמות, להסביר את הבניין הנוק באטבח, וחשוב כאן מאוד הקדמות, ולאחר מכן אנחנו נכנס לסוגיה הקדושה של פרק ו' משער רנח בעץ חיים בדף צדיק ב' עמוד ג' ד'. והאטבח למעשה נמצא בחלק שני של עץ חיים. למה מעדיף קודם כל ללמוד את בניין נוק? כן, מה עם בניין זה? כי אנחנו כאן צריכים לדבר על דברים שהם קשורים גם כן, לא רק לתפילת 18, אלא קשורים גם לימי העומר. מה אנחנו רואים בימי העומר? שיטת השדה, וצריך לדעת שיש מחלוקת. בימי העומר יש לנו מחלוקת בין מורנו ורבנו הרב שמעון ששון ועוד מפרשים לבין השדה. האם כאשר אתה אומר היום, יום אחד העומר, אתה מביא מוחין, אב קסה. אתה בונה, המוחין הללו שאתה מביא, כל אחד מהחברים יודע, היו איתנו כאן בכוונות של ספירת העומר, אז כל אחד מהחברים יודע שאנחנו בונים את זה על ידי אותם המוחין. זאת אומרת, היום יום אחד העומר אתה מביא אב קסה, היום 2 ימים לעומר, בשבוע הראשון אב קסה, בשבוע השני סא קסה. זה מוחין. האם המוחין האלה מגיעים רק לזה, או המוחין הללו מגיעים גם לזה וגם לנוק? מחלוקת. הלכה למעשה, גם היום בסידורים החדשים שאתה תפתח, תראה מחלוקת. לפי שיטת הרב שמעון ששון ועוד נושא כלים, אתה בונה בכל ימי העומר גם את זה וגם את נוק. ממנה נוק בנויה. מה נשאר לך על המקווה של שבועות? תשובה, נשאר רק את הכתר. במקווה של שבועות נשאר רק את הכתר. כי את הכתר לא עבדנו עליו בכל ימי ספירת העומר. אבל שלו ושלה, נכון? זה הכתר שלו ושלה, וגם על זה אנחנו בעזרת השם נדבר, דברים שקשורים לכתר של המקווה של שבועות. אבל אם אנחנו מדברים על שיטת השדה, שיטת מורי ורבנו השדה אומר שתדע לך בכל ימי העומר במערכת המוחין, שאתה אומר היום יום אחד העומר אתה בונה אב קסה, פירושו של דבר אתה מביא מוחין לזה, ואתה לא מביא מוחין לנוק. ממילא התנוך בכלל לא בנית בימי העומר במערכת המוחין. מתי תבנה את הנוק? אומר לך מורנו ורבנו השדה, כפי שעשית בכל תפילת 18 בימי החול, בנית אותה מתיבת טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו, 6 התיבות הקדושות הללו שאתה בונה שם את הנוק,
אז ממילא, כדי לבוא לבנות את הנוק בימי העומר, אתה לא יכול, כיוון שאתה בונה את זה. אז בליל שבועות נעשה את כל הכוונות שכאן אנחנו מדברים עליהן בתפילת 18, שהן כוונות טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בני למען שמו, ושם נבנה את הנוק, במקווה נבנה את הנוק, דומה לתפילת 18. זה אני אומר נפקא מינה. אבל כדי להסביר את הנפקא מינות שיש לנו בימי חג השבועות, אנחנו צריכים לדעת טוב טוב וחזק חזק בעיון גדול את הכוונות שקשורות לתיבת טובים, קונה הכל וזכור חסדי אבות, ואילך עד למען שמו, עד לפני תיבת באהבה, כולל למען שמו במערכת אהבה. אז יוצא שזב ונוק, אם אני מסכם את הדברים, זב ונוק נבנים בתפילת 18, כמובן שזה גדל לפני הנוק, זה גדל כי זה, כפי שאנחנו נראה בעזרת השם בהמשך השיעורים, זה הוא בן וק, והנוק הוא נקודה אחת, ואני אדבר על הדברים הקדושים הללו בהרחבה. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, אנחנו צריכים לדעת... מתי הרב מתכוון שהוא בן וק? זה, מתי הוא בן וק? אז אנחנו נדבר על זה בעזרת השם בפרק ו' בשער אנח, שזה נאצל, הוא נאצל בן וק, והנוק הייתה נקודה אחת, ואת הנקודה הזאת שהיא 1 מ-100, אנחנו נגדיל אותה ל10, עד שנעשה אותה פרצוף שלם. ונסביר את הדברים אחד לאחד. אבל לפני שנתקדם בנקודה הקדושה הזאת, אני אומר שהרווח שיש לך, שאתה לומד טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות, יש לך כאן מבנה שלם בתפילת 18, מבנה שלם שתופס הרבה נטע בתפילת 18, כיוון שהציבור צריך לדעת שתיבת טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות, הוא מביא גואל לבני בני למען שמו, עד תיבת באהבה, ששם אנחנו עובדים על מערכת הנסירה, ומשם ואילך אנחנו עובדים על מערכת הפנים, עד התיבות הקדושות הללו אנחנו עובדים במערכת החור. ומערכת החור זה מתיבת ברוך של תחילת 18, לאחר שאתה אומר השם שתתה יפתח ויגיד דעתך, ברוך אתה השם של תחילת תפילת 18, אלוקינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון גומר חסדים טובים. אז זה חלקים שקשורים למערכת החור של התפילה, שעל זה יושבות הרבה כוונות, הרבה דרושים בדברי הרב בשאר הכוונות, תופסים את הנתח הקדוש הזה על תיבת באהבה של החור. עוד נקודה שלישית אני אומר, בתפילת 18 אתה צריך לדעת, יש לך 3 מערכות. הרב תמצת את המושג הזה, החור. החור, מה החור? בדיוק. אז אני אומר, אנחנו יודעים שכל יום בתפילה, אני ניתן סקירה כללית, כן, אני אענה לכבודו. כל יום בתפילה אנחנו עובדים בקורבנות, זמירות, יוצר, מעלים בירורים. והבירורים הללו הם עולים למעלה בקריאת שמע לאף פסק דאק. בתיבת אחד של קריאת שמע, הבירורים הללו, ויורדים בתיבת אחד של קריאת שמע. מה נעשה מאותם הבירורים שאנחנו העלינו, קורבנות, צמירות, יוצר? מה נעשה מהם? נעשה מהם מוחין. המוחין הללו הם צריכים לבלוט גם את זה וגם את נוק. כמובן שיש פה עוד מערכות שלמות שמתלוות בקורבנות, צמירות, יוצר, מערכות שקשורות לעולם העשייה, לעולם היצירה, לעולם הבריאה, כעת אנחנו לא נכנסים. מערכות כבדות וקשות שצריך ללמוד אותם כמה וכמה חודשים ארוכים. אבל בגדול צריך לדעת שאותם הבירורים שהעלינו, כל היום אנחנו מעלים בירורים, הם הבירורים הללו, מה המטרה הסופית של אותם הבירורים הללו? תשובה, המטרה הסופית של אותם הבירורים להיות מוחין. מה הפירוש להיות מוחין? הלא אתה צריך עכשיו, לדוגמה אתה בא ביום ראשון. כבר דיברתי כמה וכמה פעמים שכל יום ויום יש לו את הבירורים שלו. כל יום ויום יש לו את הבירורים שלו. אתה בא ביום ראשון, יום ראשון זה נקרא חסד. יום שני נקרא גבורה, יום שלישי תפארת, יום רביעי נצח, יום חמישי עוד, יום שישי יסוד, יום שבת זה מלכות. זה נקודה ראשונה. השבוע מתחלק לחסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, יסוד, מלכות. שבוע ראשון של החודש, חג התנאי. חג התנאי. יפה. שבוע ראשון של החודש זה פרצוף הבא. שבוע שני, פרצוף אימה. שבוע שלישי של החודש, פרצוף זה. שבוע רביעי של החודש, בפרצוף נוק. יוצא שיש לנו 4 שבועות כנגד פרצופי אבא ואמא זה ונוק. וכל אחד ואחד מאותם הפרצופים, יש לו חג התנאי שלו. דיינו, בשבוע הראשון יש חג התנאי של פרצוף אבא. בשבוע השני חג התנאי של פרצוף אמא. בשבוע השלישי חג התנאי של פרצוף זה. למה נאי? כי המלכות שייכת לשבת? שבת עכשיו זה סיפור, כי שבת 3 ימים הראשונים ו3 ימים האחרונים, 3 ימים שלפני השבת, 3 ימים שאחרי השבת, הם קשורים לשבת, אבל זה מערכת שבת זה מערכת שנדרשת לעצמה, שצריך לתרץ אותה לפי דברי הרב בשאר המצוות, וגאולה תמיד, וזה קשור למערכת השמיטה. אבל כן. הכותרת היא מלכות. הכותרת חג התנאי. שבת זה מלכות, שבת מלכתה, כנגד המלכות, זה כולנו יודעים. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה,
כיוון שאמרתי שיש לנו 4 שבועות בכל חודש, ממילא בכל שבוע ושבוע בפרוטוטו יש לך את החג התנאיים שלו. בשבוע הראשון חג התנאיים של פרצוף הבא, בשבוע השני חג התנאיים של פרצוף אמא, בשבוע השלישי חג התנאיים של פרצוף זה, בשבוע הרביעי חג התנאיים של פרצוף לא. לא, ראש חודש זה כנגד אריך, כנגד הכתר. אם יש לך יומיים ראש חודש, אז זה כנגד אריך. זה פנימיות וחיצוניות לכתר, ופה יש תורת חכם שאומר שנעשה כאן חילוף. בסדר. יש לנו 6 חודשי החורף, 6 חודשי הקיץ, ו6 חודשי החורף הם כנגד זה, 6 חודשי הקיץ כנגד נוק, סך הכל בשנה י"ב חודשי השנה. ויש כמובן חילוף שנעשה לפי הרב תורת חכם בין חודשי החורף לחודשי הקיץ, בין הפנימיות לחיצוניות, זה באופן כללי ביותר. אבל מה שכן חשוב לענייננו, כן, מה שואל? אז עובדים רק על 4 פרצופים האלה? כן, זה 4 פרצופים. בראש חודש אנחנו אומרים על אריך כמובן. אבל מה זה בינו? יפה. עכשיו, כל יום ויום, באותו פרצוף, לדוגמה, אתה בא היום ביום הראשון של החודש, יום ראשון זה חסד, שבפרצוף הבא. אתה מעלה בירורים ובונה את אותו זון ששייך למערכת החסד של פרצוף הבא. את אותו זה ואותו נוק. להם צריך לעשות אח, לבנות אותם באחור שלהם, צריך לבנות להם פנים, וצריך לעשות זיווג. אח זה להביא לו מוחין, שכיוון שזה ונוק עומדים באחור, ומפני אחיזת הקלי, אני לא רוצה שהקלי ינק בהם, אומר לנו רב באוצרות חיים, דף ח' עמוד ד', ט' עמוד א', שזה ונוק עומדים באחור. ולמה? כדי שהקלי לא ינק מהם. אז אנחנו מביאים להם, אנחנו צריכים להביא אותם למצב של איחוד, צריכים לנסור אותם, ולהביא אותם לפנים ופנים, ולעשות את הזיווג בתיבת שים שלום. זה כל המערכת. וכל זה נזהר שהקלי לא... בדיוק. וכל זה, מה שאומר לנו הרב בשער המלכים, מה שאומר לנו הרב בכמה מקומות, למה זה ונוק, הרב אומר בשער טל, למה זה ונוק עומדים באחור כדי שהקלי לא ינקו מהם. הרב מדבר על זה בהרחבה. והרב אומר שלא רק שלא ינקו מהם, וגם מתי שאנחנו נוסרים אותם בתיבת באהבה, צריך לעשות להם השלמת הכותלים. יש כוונות שזה נקרא השלמת הכותלים, שדיברתי על זה בהרחבה בשיעורים, אפשר לשמוע את זה במערכת כל הלשון בתיבת באהבה, שבונים את זה ונוק בהשלמת הכותלים, דף ח' עמוד ד' באוצרות ט' עמוד א', ובחלק ראשון של אצלכם דף ל"ט עמוד ב', עמוד ג', סוגיות כבדות ועמוקות. אז אנחנו צריכים לבנות את זה ונוק. איך נבנה את זה ונוק באחור? אתה רוצה להביא אותם לפנים, אז צריך לבנות אותם לאחר מכן מהפנים. אז יהיה נסירה בכוונת תיבת באהבה, נביא את זה ונוק למערכת פנים בפנים, ונבנה את זה ונוק במערכת פנים בפנים. ולאחר מכן יהיה הזיווג בשים שלום. זה זה ונוק שקשורים ליום ראשון. יום ראשון זה פרצוף החסד. פרצוף החסד של היום הראשון זה פרצוף הבא. היום השני זה גבורה דאבא. היום השלישי. עוד הפעם זה ונוק ששולחים. אח פנים זיווג שיהיה קשור למי? לספירת הגבורה, שזה יום שני. של פרצוף הבא, והוא הדין יום שלישי, והוא הדין יום רביעי. עד לכך שאומר לנו הרב אריכות דברים. בשער הכוונות בדף נ"ט, עמוד ב', הרב מתחיל מזה בדף נ"ט, סוף עמוד א', והרב שואל, למה אתה מתפלל שחרית היום? אותו שחרית אתה מתפלל גם מחר, אותו שחרית מתפלל ביום שלישי. כל יום ויום אתה מתפלל אותו תפילה, מה העבודה הזה לכם? מה ההבדל? הוא הדין השאלה גם על תפילת מנחה. אותו תפילת מנחה שאתה מתפלל ביום ראשון, אתה מתפלל ביום שני, ביום שלישי וכן הלאה. מה ההבדל? הוא הדין תפילת ערבית. עונה הרב, בדרוש שינוי התפילות. רבנו בשער הכוונות, רבנו אמר פה בשער הכוונות דף נ"ט עמוד א' עמוד ב', אומר תשובה, הרב, אין יום דומה לחברו ואין תפילה דומה לחברתה. בכל יום ויום אני משייך אליו את הבירורים שקשורים דווקא ליום הזה. ולכן דווקא ביום ראשון שיש לנו חסד, אנחנו מתקנים את אותו זון. יום שני תתקן בירורים אחרים שקשורים לגבורה. יום שלישי תבנה ותתקן בירורים אחרים שקשורים לתפארת, שזה ונוק. כל יום ויום אתה מתקן את אותו זון שקשור לאותו יום. מצד מערכת אח, שזון עומדים באחור, נסירה בבאהבה, פנים, תביא להם מוחין לזה ונוק בפנים, והזיווג יהיה בשים שלום. אז אתה לא יכול לבוא לשאול, הלא לכאורה כבר בניתי את זה ונוק ביום ראשון, בתפילת שחרית, אז מה פתאום אני בא להתפלל עוד הפעם תפילת שחרית ביום שני? תשובה, יום ראשון בניתי את זה ונוק שקשורים לפרצוף חסד דאבא. יום שני זה לגבורה דאבא. יום שלישי לתפארת דאבא. אז כל פרצוף ופרצוף הוא שונה, מערכת אחרת.
זה שייך לחודש אייר, זה שייך לחודש סיוון, וכן הלאה. כל חודש וחודש המוחין משתנים. הזב ונוק של אותו בחינה משתנה. אתה מבין מה אני אומר? אז הזב ונוק של אותו זב ונוק משתנה. זה קודם כל דיבר הרב, שהרב מדבר על זה בהרחבה. בשעה כמובן בדף נ"ט עמוד א' ועמוד ב', זה נקרא שמות דרוש שינוי התפילות. זה נקודה אחת. יש גם שנתי, חודשי. כן, יש שנתי, חודשי, יש על זה דברים רששים. זה לא הסוגיה עכשיו. הסוגיה מה שכאן אני נותן הקדמה לאדבך, רק להראות לחברים, שלמעשה כאן באדבך כל יום אנחנו נבנה בתיבת טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות, או מביא גואל לבנה ונהיה למען שמו, אנחנו נבנה, את מה אנחנו נבנה? את הנוק. אבל איך אתה תבנה את הנוק? על ידי שתבנה את זה לפני כן, אז שייך לומר באדבך לבוא לבנות את הנוק. כשאתה שומע את המושג אחור, אתה מבין שעדיין מדברים על עד תיבת תאווה לזב ונוק. עד תאווה. שתמצא, שיגיד, שתשמע את המושג פנים, תדע שהם עברו את באהבה. כן, יפה. ככה? כן. אז ממילא אני צריך להביא לזב ונוק מערכת של אחור ומערכת של פנים. והנקודה הקדושה הזאת, שמערכת של אחור ומערכת של פנים, זה אנחנו נלמד את זה בעזרת השם לאט לאט בשיעורים הללו, בשיעורים שעכשיו נתחיל ללמוד, נראה מה זה אדבך, נראה בעזרת השם פרק ו' משאר אנך, בעזרת השם כפי שנדבר בשיעורים הבאים עלינו לטובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.